אז בעצם המערכת שיש לנו פה זה מערכת של ארדווינו, בעצם מיקרו בקר מסוג ארדווינו, במקרה הלוח הזה זה ארדווינו אונו. הארדווינו מחובר בכבל USB למחשב ומתקשר עם המחשב. מבחינת אלקטרוניקה נוספת שיש לנו פה, יש לנו פה מנוע סרבו, יש פה ממסר רילי שמתחבר לארדווינו, ובעיקרון יש פה מנוע DC שהוא מושך זרם גבוה, ולכן הרעיון זה לחבר אותו בעצם לממסר רילי, שמכאן הוא ימשוך את הזרמים הקבועים. אפשר גם לחבר את זה לאיזשהו בקר מנוע שמתקשר בתקשורת כמו עם סרבו, וככה בעצם לשלוט גם בויסות שלו, בסלג של המנוע. פה יש לנו ספק כוח מעבדתי שנותן את כל האנרגיה למערכת הזאת. מכיוון שאלו צרכנים די גדולים, אז אי אפשר לחבר אותם ישירות לארדווינו, כי ארדווינו לא אמור לספק זרמים, אלא רק לנהל את השליטה באלקטרוניקה הזאת. בעצם הארדווינו מחובר עם כבל USB למחשב, אני מחבר את הכבל USB למחשב, המחשב מזהה את הארדווינו, אני אלחץ פה run על הקוד שכתבתי פה בעזרת ה-App Designer. יש פה פקד שהכנתי שנקרא Connect, יש פה גם איזשהו טול טיפ כזה שרושם קונקט ארדווינו, פה אני מגדיר את הקומפורט שארדווינו מחובר אליו, במקרה אני כבר יודע שזה קומפורט 3, אז פשוט נשאר, לא ישנה את זה. יש לי פה איזשהו LED סטטוס שמראה אם הארדווינו מחובר או לא, אני אמחץ קונקט, נחכה לסיגנל פה הירוק, אני רואה שיש פה LED ירוק, וכרגע בעצם המחשב מחובר ישירות לארדווינו, וכל פעולה שאני אעשה פה היא תשפיע בסופו של דבר על האלקטרוניקה. ניקח לדוגמה את הפקד הזה, פקד של סליידר כזה ששולט על הסרבו. אני יכול לבחור איזושהי זווית 150 מעלות והסרבו יסתובב בדיוק לזווית הזאת. נניח קפיצות של 30, אז יש לי פה תזוזה כזאת, אני יכול להזיז לאן שאני רוצה. פה יש לי פה איזה דיבאגר שאני מקבל גם איזשהו value, אבל בעיקרון אפשר לראות שזה מאוד נוח לשלוט על הסרבו בעזרת הסליידר הזה. עוד פקדים שיש לי פה זה לשלוט על הרילי, ברגע שאני לוחץ במתק הזה, בסוויץ' הזה, אני בעצם מדליק ומחבא את הרילי. אם היה פה מחובר צרכן, אז זה בעצם היה מעביר אליו את הזרם והוא היה עובד, אז זה פיצ'ר מאוד נחמד. יש לי פה פיצ'ר שאני שולט על דיגיטל פינס, אפשר לראות פה שכרגע מחובר כל מיני לדים. אני אפעיל, אז אפשר לראות, זה דיגיטל פין 13, דיגיטל פין 12, 11, 10, ואני פשוט יכול לרוץ פה עם הפקדים, להדליק, לחבות, להדליק, לחבות. כרגע זה מחובר ללדים, אבל אפשר לחבר את זה להרבה מאוד דברים אחרים. פה יש לי עוד פקדים שאני אחבר אותם בעתיד, שהם בעצם ייתנו לי איזשהו מידע שמגיע מארדווינו, מידע על המיקום של הסרבו, מידע על כל מיני חיישנים שיושבים בפרויקט. וזהו, זה משהו שבניתי ככה די מהר, די בקלות, וזהו, בחלק הבא אנחנו נתקדם עם הפרויקט ונראה איך אפשר לשלוט בזה באופן אלחוטי ולא דרך הכבל USB.